כי גם צורת, כי גם זמן ומקום שתי צורות. נכון? זמן ומקום שתי צורות. זה אומר שבהוויה של הכל גם אין צורה של זמן ואין צורה של מקום. אם אין מקום, אם אין זמן, אין שום דבר. אז מה זה אומר? שמה ההוויה? שיקום. כן? מה אתה מבין? מה? מה, זה מורכב כל כך? לא, זה לא מורכב, זה פשוט לא... מה, מה? כן, לא, לא, כן. זה כאילו מילה שאני לא מצליח זה הדבר שממנו עשוי הכל. להבין אותו. אתה לגמרי לא מבין מה זה, אבל זה הדבר הכי רציני פה. זאת הבנה שכלית. בשכל, הבנת את זה? כן. אוקיי, עכשיו את אומרת, אולי השכל לא צודק. נגיד. נגיד. כן. אם השכל לא צודק, אז בכל מקרה אין לך שום שאלה. אם השכל, אם את מתנתקת רק אחד מהשכל, יש לך שאלה כלשהי? לא. לא, אז גם אין שום בעיה. נכון? אם תגידי עזוב, אני רוצה לנסות להבין המציאות בלי שכל, נגמר. אין לך מה להבין, מי להבין, איך להבין. אין שאלה. אין שום שאלה. הבנת, אז זאת אומרת אני רוצה להבין בשכל, אז הנה אני מסביר לך בשכל. אבל זה מגיע לאותו דבר. כמעט לאותו דבר. כי בסוף שמתקדמים עוד, אז רואים שגם בשכל אין שום שאלה. כי עדיין יש פה שאלה. אז איך מיש נהיה איך מאין נהיה יש? עדיין יש שאלה, אנחנו בשכל עוד לא הגענו לאין שאלה, גם בשכל עדיין יש שאלה בשכל. נכון, עדיין אנחנו בשאלות, מה? איך נהיה יש מאין? איך מהוויה שכלום נהיה יש? קודם כל הבנת כבר שזה אין. אתה אמרת. אז למה את שואלת קדימה? מה זה אתה אמרת? את הבנת? בשכל. תסבירי. עכשיו רגע, אני רק רוצה להסביר, האדם הוא כל כך שקרן במרכאות, או כל כך טיפש או מה שתרצו, שהדבר הכי לא ממשי בעיניו, זה הדבר הכי ממשי. אם אתה חושב על זה, זה הכי ממשי. כאילו, הכלום הוא כל כך לא ממשי בעיני האדם, שאדם אפילו לא יכול לחשוב עליו. כאילו זה כל כך, אתה, לא, אתה כל כך כאילו בטוח שזה לא קיים, שאתה אפילו לא יכול לחשוב על זה, אתה אפילו לא יכול לדמיין את זה. כשאתה רחוק מזה, הקליפות תעטפו אותך. כן, אבל תראה, כאילו... זה על מה, כאילו, נגיד, אתה יכול לדמיין, נגיד, נגיד שולחן, כן. אתה יכול לדמיין, אבל מפלצת עם שלושה ראשים, שזה וזה וזה, יותר קשה לך, כאילו, למה? כי אתה אומר, כי זה לא קיים. עכשיו, זאת אומרת, והכלום, אתה יכול לחשוב על כלום? אני לחשוב על כלום, זה לא קיים, נכון? עכשיו, זה לא קיים, זה יותר קיים מכל מה שקיים. אבל האדם המוח שלו כל כך מעוות, עקום, כאילו, זה אפילו לא מעוות, כאילו, זה הפוך לגמרי. הוא כמעט הפוך לגמרי. כי את אומרת, על שולחן אני יכולה לחשוב, זה ממשי. זה ממשי? זה לא ממשי, הממשות עצמה היא כלום. והממשות עצמה שהיא כל כך מוחשית, עליה אף אחד לא יכול לחשוב. אני יכול לחשוב, ואני לא יכול לחשוב על המילה כלום, אבל המילה כלום זה צמצום של כלום. זה צמצום של... כן, אבל אתה לא יכול לחוות את זה כמו שאתה חווה, נגיד, כאב ברגל. נכון? מה זאת אומרת? תגיד שאתה נמכה מכה ברגל, אתה מרגיש את זה. אתה מרגיש את הכלום שממנה עשויה המכה ברגל? לא. לא, תבין? אבל היא יותר ממשית מהמכה ברגל, כי המכה ברגל היא כלום. היא הדבר שכל הזמן קיים, היא ההוויה של הכל. המכה ברגל זה כלום? הכל זה כלום, זה ההוויה. הוא ענה לך. מה ענה, מה הבנת? אם את לא מבינה, את תשאלי עד שתביני. זה הבנת את המשפט הזה? שהמכה ברגל... לא, לא, שאם לא תביני, אז... לשאול. עד ש... שאני אבין. זה לא סתם אנחנו מדברים, אני רוצה שתביני, אה? כן, אז הוא ענה לך. אם לא הבנת, אחר כך את צריכה להסביר. המכה ברגל אומר שהיא גם כלום. מה זה מכה ברגל? זה חוויה. זה תחושה. מה זה תחושה בסוף? מה זה ההוויה הראשונה של הכל? זה משהו שאין בו שום צורה. אבל תחושה יש? אין בו שום צורה, אין בו שום הפרדה של תחושה, זיכרון, רצון. שולחן זה תחושה? לא, שולחן זה שולחן, ותחושה זה תחושה, זה שני דברים שונים, נכון? אבל בהוויה אין הבדל בין דומם, צומח, ממשי, לא ממשי, רוחני, גשמי, קיים, לא קיים. אז כל זה איננו בהוויה הראשונה, נכון? כן, איננו כנפרד. כן.
נוסף, המכה ברגל בעולם שלנו זה תחושה. נכון. בעולם שאני מרגישה. נכון. אז למה הוא אומר שזה כלום? מה זה מכה ברגל? תחושה. ומה זה תחושה? כרגע אנחנו מרגישים. מה אני שאלתי ומה את עונה? מה שאלתי? לא, אל תעני לי. מה שאלתי? מה זה תחושה? ענית למה ששאלתי? לא. לא, אז תעשי טובה לעצמך. אל תעני למה שלא שאלו, תעני למה ששאלו. מה זה תחושה? הרגשה. מה זה הרגשה? פילינג. אוקיי, מה זה פילינג? להחיז. זה משהו. משהו, מה זה משהו? בואו נדבר עליו. מי לא משהו? מה זה המשהו? יפה, מה זה המשהו הזה? כן, מה זה, מה זה? כשאת חובה כאב, מה את בעצם חובה? מה את חובה? את חובה חומר, את חובה, מה זה חומר? מה את חובה בעצם? את חובה, את חובה את המציאות, משהו שקיים. נכון? אבל הקיום הראשון... כן, סגירי, סגירי. לא, לא, זה מתעבר. אבל הקיום הראשון אין בו שום צורה. אבל הקיום הראשון אין בו שום צורה, אז את מבינה? מה הבנת? זה מילה. הבעיה הראשונה אין לו שום צורה ולא תחושה ולא... כי אם אין הכל נלווה, יהיה כלום הראשון. יפה, כי יהיה הראשון שעוד אין בו הפרדה. אבל אני רוצה להסביר לכם משהו. נגיד שלוקחים שולחן וכיסא, מחזירים אותם למצב הקודם שהם חתיכת עץ. הם כבר קיימים שם. אפילו אפשר לראות אותם. נגיד שעכשיו, נגיד ניקח את השולחן, נחתוך לשתיים, אוקיי? ואז אין לנו חצי וחצי. זה כבר קיים עכשיו, הנה החצי הימני, הנה החצי השמאלי, נכון? החצאים כבר קיימים עכשיו. רק שינינו להם את המיקומים שלהם עכשיו. אבל בהוויה הראשונה, זה לא שיש לנו הכל אחד ליד השני מסודר. אין לנו שם שום הפרדה בכלל, שום דבר. אבל זה לפעמים אני מדמיין. אין שם שום צורה, כי רגע, אתה הבנת? זה לא נגיד כמו שלוקחים כיסא ושולחן, מחזירים אותם למצב הקודם, אז יש כיסא ושולחן בצורה של עץ. זה כמו נגיד שכל העץ נמצא בזרע? מה? זה כמו שכל העץ נמצא בזרע? הוא לא נמצא בזרע, זה עבדו עלייך. שמרו לך שכל העץ נמצא בזרע, עבדו עלייך. למה? העץ. עץ נמצא בתוך הזרע? לא. עבדו עלייך. הוא לא נמצא שם. מה חשבת שמזרע כזה קטן יהיה עץ כזה גדול? עבדו עלייך. אבל לא, אבל בתור פה... זה מים שהתווספו, וחומרים כימיים שהתווספו, ועוד זה ועוד זה ועוד זה, עד שנהיה עץ. כן, אבל הוא נוצר בצורה מסוימת, או עם פירות מסוימים. אז יש לי שאלה, הבניין כולו עשוי מבלוק? לא, עוד בלוק, עוד בלוק, עוד בלוק, אבל איך התחילו בבלוק, נכון? זה לא שכל הבניין, מה, כל הבניין נמצא בתוך הבלוק? לא, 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 הוא לא בתוך הבלוק, הוא התחיל עם בלוק, אבל התווסף עוד חלקים, זה לא הבלוק עצמו נשאר באותו גודל, רק התווספו עוד חלקים. זה לא אותה דוגמה. אני קודם כל רציתי להסביר לכם שתדעו שזה לא נכון שהעץ נמצא בתוך הזרע, זה קשקוש. העץ נמצא גם בתוך החומרים הרדיואקטיביים שעל האדמה. בדיוק כמו שנמצא בזרע. כי העץ בסוף, איך מתוך זרע נהיה עץ? כי התווספו עוד חומרים. תנאים מסוימים. לא, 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 לא בגלל התנאים. כי יש עוד חלקיקים שהתווספו. זה תנאים. הזרע תופס איקס מקום, העץ תופס מקום אחר, המקום לא השתנה בכדור הארץ, נכון? אותו מקום, המקום סך כל המקום נשאר אותו דבר. זאת אומרת שרק דברים שהוא במקומות אחרים התווספו לאותו מקום. אבל הזרע לא גדל, הוא נשאר באותו גודל, רק התווספו אליו עוד דברים. זאת אומרת, את יכולה גם להגיד, הנה הגרגיר חול הזה, הטיפת מים הזאת, בה נמצא העץ. כי גם מי חלק בסוף מהעץ? אתה הבנת את הנקודה? לא שהזרע נמצא בתוך העץ, אומרים איך בן אדם נוצר מטיפת זרע, זה לא נכון. הוא נוצר מהרבה דברים, מהאוכל, מזה, מהרבה דברים, לא רק מהטיפת זרע. אבל לא, כן, אבל בואי נכון. למה אם תקחי את כל הרכיבים האחרים, זה גם ירכיב לך בן אדם. מבחינת הדעתי, כן, מבחינת כל דבר שיש, כל דבר קטן, הכי קטן שיש, מגובה בדבר הכי חזק שיש, הוא השורש של כולם. כן, אבל נניח אפילו שזה נכון. רגע, לפני שאתם עוברים לזה עוד פעם. אם אנחנו עכשיו לוקחים כיסא ושולחן, שתי צורות, מפרקים אותם, שמים אותם בערימה, מה יש לנו? ערימת עצים. אפשר לומר שזה ערימת עצים, ואפשר לומר שזה כיסא ושולחן, בצורה אחרת, נכון? זה כיסא ושולחן, כשהם בצורה אחרת, תדעי, אתה רואה זה הרגל, זה, הנה זה...
אוקיי? אז עדיין יש לנו שם כיסא ושולחן, לא השתנה. כיסא ושולחן היו לפני כן, נשארים גם אחר כך. רק שינו את הצורה שלהם. נגיד שעכשיו נשרוף את השולחן, הוא לא באמת נעלם. רק שהחלקיקים שלו, כל אחד הלך למקום אחר, אבל הוא עדיין, אבל הם לא אותו חלקיקים נשארו פה בכדור, לא זזו לשום מקום עכשיו. מה שאני מנסה לומר, שבמהות של המציאות, שמה זה לא שיש את הכל. כאילו זה לא שיש, הנה את אומרה, הנה זה, הנה אני, הנה הוא, הנה זה, לא, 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 אין שם בכלל שום הפרדה. זה רק אישות אחת. אין שם עדיין את הפיצול של הנה שולחן, הנה כיסא. כי כשאתה בא, נגיד לדוגמה, נגיד שאתה רואה מולך חתיכת גזע עץ, אתה אומר, אתה רואה את החלק העליון, מזה נעשה שולחן, מזה נעשה כיסא, מזה נעשה. אבל במהות של המציאות, אין מזה נעשה שולחן, מזה נעשה כיסא. אין. אין אפילו את הפוטנציאל שלהם, אין שום דבר, יש רק ישות אחת. אין אפילו מחשבה על שני דברים. כלום הוא גם משהו, נכון? חלקי, כן, כן. זה כאילו רק ברור שבתפיסה שלהם לא יכולה לתפוס את הכל, אבל הכלום הוא גם כאילו משהו. שאלה, מה אתה מדבר? כל כך גדול. רגע, אנחנו מדברים על הכלום המילה? לא. או על הכלום לא, אני מדברת על המושג כלום. על הכלום עצמו. אני אתן לך דוגמה. את יכולה להסתכל בבת אחת על כל הבית, על כל החדר? לא, את יכולה להסתכל פעם על זה, פעם על זה, פעם על זה, פעם על זה, עד שבראש את מדמיינת את החדר, נכון? הכלום הוא גדול. אתה יכולה להסתכל על כולו בבת אחת. אז עשו לך, הנה, את רואה, הנה, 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 תדמייני את הכל בבת אחת, ואז תראי את הכלום, ואז תבין מה זה הכלום. זה מצחיק, אנשים בדרך כלל חושבים שכלום זה קטן. זה מאוד מגניב. זה פרדוקסל, אתה אומר, כלום, אין לי כלום, אין לי כלום. אבל יש לך בעצם הכל. אם אין לך כלום, אז יש לך הכל. אם אין לך באמת, יש לך את עצמך. אם גם עצמך לא יהיה לך, אז יהיה לך את הכל. לא, אם אין לך כלום. בגלל האין. שאומר, אין לי כלום, אבל הוא עדיין קיים. עדיין יש לו את התחושה שהוא קיים. אם לא יהיה לו גם את התחושה שהוא קיים, יהיה לו הכל. ואני אומר משהו לגבי הכלום, עוד פעם. הכלום הוא מאוד גדול. אתה אומר לכלום, איך אני אבין אותך? אז הוא אומר לך, בוא אני אסביר לך, הנה זה יד ימין שלי, זה, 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 אבל עכשיו תחבר את הכל לדבר אחד, תחברו את כל המקומות, את כל הזמנים, את כל האירועים, את כל הצורות לדבר אחד, זה הכלום. אז איפה פוטנציאל? מתי לא הפוטנציאל? אמרת שזה בלי פוטנציאל, אבל פוטנציאל? אני לא מקובל עליי שאת אומרת אמרת. לא, כי בארצות אחרות... אני אסביר לך מה לא מקובל עליי. כי אם, למה זה לא מקובל עליי? עכשיו נצור לך. למה זה לא מקובל עליי שאת אומרת שאמרתי? אני אגיד לך. לא, היא צריכה להגיד. את לא יודעת למה? אני אסביר לך למה. אני אדבר רגע. אם את חושבת שזה נכון, אז תדברי בשם עצמך. אם את חושבת שזה לא נכון, אז תשאלי אם זה נכון או לא נכון. או שאת, את לא רגיד אמרת שאין פוטנציאל. את חושבת שבכלום היה פוטנציאל? נראה לי הגיוני. שהיה? זה יצא הכל. יפה. אז את חושבת, אוקיי. את חושבת שבכלום מה הפוטנציאל, נכון? נראה לי. יפה. עכשיו, את שמעת שאמרתי שלא, נכון? כן. אז קודם תבררי אם זה נכון או לא נכון. לפני שאת רצה לברר איך זה שנוצר, קודם כל תבררי את העובדה הזאת, כאילו, תדברי בשם עצמך. כאילו, בואי נעשה בירור, האם בכלום היה פוטנציאל או לא היה פוטנציאל. ואחר כך תשאלי אותי, אם לא היה פוטנציאל, אז איך נוצר? אבל זה צריך לבוא ממך, לא מזה שאני אמרתי שלא היה פוטנציאל. את הבנת? תסבירי מה אמרתי עכשיו. את המהות של הדבר. כן. זה צריך לבוא מהחוויה, מההבנה שלי, ולא מההבנה של מה שקרה. נכון. כמו שאני מתבגר עם מישהו בפייסבוק, הוא אמר לי תשובה מאיזה רב. תגידי, מה אתה יודע? מה אתה חושב? מה אני יודע מה? ואז בסוף אומר לך, אני אענה את התשובה, אבל אני בטוח שיש לו. כן. תמיד זה נקרא. כן, כן. זאת אומרת, אולי אלוהים אין לך את התשובה, אז אולי לשני, אולי לי יש, אולי אתה לא מבין אותי. אי אפשר לנהל דיון ככה. לא, זה, אבל זה אנשים שגם בגשמיות הם לוזרים. תראה לי אחד שהוא מסתמך על אחרים, שהוא בגשמיות לא לוזר. הם לוזרים בכל האנשים האלה, הם לא לוזרים רק בשכל, לא רק רע להם בפנימי, רק בכל החיים שלהם דפוקים. כאילו, זה אנשים פרימיטיביים ברמה אבולוציונית. כן, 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 כן. זה אנשים שכאילו אין להם מנת משכל שלהם מאוד נמוכה, כאילו נגזר עליהם להיות עבדים, הם משרתים במרכאות. אבל עבד שלא יודע שהוא עבד. בסדר, אז הוא ישרת אותך, כי הוא לא יודע שהוא עבד, מה אתה רוצה, שיתמרד? שלא יתמרד. הם שישארו קומץ עבדים, אני אגיד לו, תקום, לך, כי הוא תלוי בך, שהוא יזוז. כן, מה הבנת? תסבירי. זה
מסתכל סתם לך על שלך, של מורים. את חייבת לשאול מתוך ההבנה שלך, לא לאחז באחרים. הבנו, עכשיו בואי תשאלי מההתחלה את העניין לגבי הפוטנציאל. אז מה את שואלת בעצם? שבכלום, במהות הראשונה, אני לא יכולה להתחבר לעצמי, אני צריך להיות פוטנציאל, אחרת איך העולם יתפרץ. עכשיו, איפה היא שקרת עצמה עכשיו? מה אמרת? רגע, משפט, אמרת, בכלום צריך להיות פוטנציאל, כי אם לא, אז איך משהו זה וזה, נכון? תראי, את יודעת, בטוח שאת רצחת את רבין, כי אם לא, איך הוא מת? רגע, יש לי הוכחה שאת רצחת אותו, זה הוכחה. נגיד שבן אדם, דוגמה, נגיד שעכשיו בן אדם בא למדינת ישראל, והוא רואה קבר כתוב, רבין ירצח. והוא רואה רק אותך קיימת במדינה. אז הוא אומר, כנראה זה הרוצח. כי אם היא לא רצחה אותו, אז איך זה שרבין ירצח? הוא לא יודע שאולי מישהו אחר רצח, מבינה? אז הוא הסיק שאת רצחת את רבין, כי הוא לא ראה אף אחד אחר. מה, סליחה, מה הקשר? רבין ירצח זו עובדה אחת, שלא בטוח שהיא נכונה, אולי סתם יש מצבה. זה שיש מישהו זה גם עובדה, אבל איך קישרת? זה שיש לך שאלה, זה לא מוכיח שום דבר. זה אומר, זה מוכיח שאתה טיפש, לא מעבר לכך. אוקיי, אוקיי, רגע, עכשיו. יש שאת לא מבינה משהו, זה במקסימום מוכיח שאת טיפשה. אבל זה לא מוכיח את המסקנות שלך. את אומרת, בטוח שאת הפוטנציאל, כי אם לא, איך? אולי יש הסבר ואת לא יודעת אותו. אולי אין פוטנציאל, בכלום, ואיך נוצר זה בגלל סיבה אחרת. יכול להיות? אולי אין סיבה. רגע, יכול להיות. אז איפה את הייתת את עצמך? זה לא קשור לסיבה, סיבה או נסיבה. הסבר אחר. אז איפה הייתת את עצמך בחשיבה? בצורת חשיבה איפה הייתת את עצמך? זה כמו נגיד שמישהו מאשים אותך במשהו, הוא אומר, כן, כי איך זה יכול להיות אחרת? סליחה, זה יכול להיות אחרת, מה אתה בטוח כל כך? נכון? יפה. אז תסביר, איפה פה הטעות? כי זאת הטעות המחשבתית. למה אתה, כי איך יכול להיות? מה, כי איך יכול להיות? לא, לא, אין יכול להיות, ואל תערבב דבר עם דבר, לא, לא צריך להרבב. האם במהות יש פוטנציאל או אין פוטנציאל? אם נגיד, יכול להיות שנגיע למסקנה שאין, פסתי לנו שאלה איך נוצר. אבל לא בגלל שיש לנו שאלה איך נוצר, בגלל זה נגיד שיש פוטנציאל. זה לא קשור דבר לדבר בכלל. זה שני דברים, שני נושאים שונים. תסבירי. זה שיש מציאות, זה לא אומר ש... אז סיבה יכולה להיות מפוטנציאל, אולי זה יכולה להיות סיבה אחרת. לא, לא אמרתי זה. קודם כל על העיקרון. זה שיש לך שאלה, ואת לא מבינה משהו, אל תוכיחי מזה שום דבר, זה לא מוכיח שום דבר. אם את לא מבינה משהו, זה מוכיח שאין לך שכל, לא מעבר לכך. אוקיי? אבל אם את לא מבינה משהו במציאות, זה הוכחה, רצית הוכחה שאת טיפשה? יש דברים שאת לא מבינה במציאות? הנה ההוכחה. זה הוכחה, מה זה טיפש? מישהו שלא מבין? אז הנה, את לא מבינה, טיפשה, בסדר? זה ההוכחה. זה אפילו לא הוכחה מדבר אחר, זה עצמו הגדרה לטיפש, זה לא שאני מוכיח. מה זה טיפש? מישהו שלא מבין? הנה, יש דברים שאת לא מבינה. אצלך את מבינה? לא, את טיפשה. אני חושב שזה הכל. ההגדרה הנכונה היא הפוכה. זהו, בהגדרה הנורמלית. כן. עכשיו בוא נתקדם, עכשיו. זה שאת לא מבינה, את אומרת, אז איך? רגע, אם נאמר שבמהות לא היה שום דבר, אפילו לא פוטנציאל, אז איך נוצר? זה אומר שהמוח שלך לא מספיק חכם להבין איך נוצר. זה לא אומר שבגלל זה עכשיו נאמר שיהיה שם פוטנציאל. אנחנו צריכים לבדוק אם היה שם פוטנציאל או לא, בלי קשר לאיך נוצר. בוא נגיד שלא נוצר. אז היה פוטנציאל או לא היה פוטנציאל? בוא נבדוק, מה עכשיו זה משנה לי איך נוצר? אולי לא נוצר, אולי זה הוכחה שלא נוצר. אם לא נוצר, אז אין פוטנציאל. לא יכול להיות שיש פוטנציאל ולא נוצר. יכול להיות. אולי, אולי. עכשיו, בוא נבדוק את הדבר לכשעצמו. מה ההגדרה של מהות? ההגדרה של מהות עד כל הדברים זה שאין שם שום נפרדות. ושאין שם שום נפרדות, זה בדיוק מה שחידשתי לכם. שבעץ יש לנו את הפוטנציאל של הכיסא ושל השולחן. הם אפילו קיימים, הנה השולחן, הנה הכיסא, בוא נשנה את הצורה של העץ, זה יהיה שולחן וכיסא. אבל במהות של המציאות אין שום הפרדה, אפילו לא כפוטנציאל. עוד אין צורות. כשאת אומרת שיש צורות כפוטנציאל, זה אומר שכבר שם יש לך הפרדות. אבל אין שם שום צורה. אין שם אפילו אופציה שיהיה משהו.
מה ההגדרה של מהות? הדבר שבו אין שום צורה. כי אם את אומרת, אם את אומרת שכבר במהות, תראי, אחרי שיש צורות, אז אנחנו אומרים, אז כנראה שבמהות היה פוטנציאל, אחרי. אבל אם עכשיו היית לפני הבריאת העולם, לפני הכל, אם עכשיו היה לך משקפיים, נגיד שעכשיו את לוקחת מיקרוסקופ, מיקרוסקופ, את מסתכלת ואת מגדילה פי, נגיד עכשיו את מסתכלת את קורת החדר, אבל אם תשימי מיקרוסקופ ותסתכלי, את לא תראי את החדר, את תראי משהו אחר, נכון? אם תגדיל את זה פי מיליון, את תראי דברים קופצים לך, בכלל לא תראי חדר, איפה החדר? אין חדר. רגע, אבל הנה, ואת תורידי, הנה חדר, אבל הנה אין חדר, אבל אני רואה, מסתכלת על אותו מקום. אבל רק שינו לך בעין שעכשיו את רואה פי מיליון, פי 100 מיליון. עכשיו אם תגדילי את זה פי הכל, פי כל הצורות, נגיד שעכשיו הגעת לראשון, מה שנמצא מחוץ למקום ומחוץ לזמן. עוד אין מקום ועוד אין זמן. ואת מסתכלת לשם. מה את רואה? אין מקום וזמן. מה שאנחנו נגיד, הנה הכיסא, הנה הוא, הנה הוא. אין מקום וזמן. אין שום דבר. מה?